צה"ל לשירותך, במה מוכן לסייע אותך? שלום, אני זומנתי לכאן לצו ראשון, אני כבר מעכשיו אומר לך שאני פציפיסט. אוי ואבוי, זו מחלה חשוכת מרפא? פציפיזם זאת השקפת עולם הדוגלת בביטול המלחמה והמצדדת בוויתור על חימוש ועל הכשרה צבאית. ובזה אתה חולה מסכן. טוב, תקשיבי, אני דורש לראות קב"ן. בסדר גמור, הגעת למקום נכון. קודם כל אני צריכה ממלאת כמה פרטים. שם בקשה? גיל אלימלך. מטרת פנייה בקשה? אני פציפיסט ואני רוצה לראות קב"ן. בסדר, אבל לפני רואים קב"ן צריך למלא טופס קב"ן, כן? שם בקשה? אבל כבר רשמת. תראה, אדוני, אני כואבת מחלה שלך ורוצה לעזור לך. אך אם אדוני לא רוצה לעזור לי, לעזור לו, לעזור לנו, אנחנו מוצאים עצמנו בבעיה. שם בקשה? גיל אלימלך. מטרת פנייה בקשה? אני פציפיסט. בסדר. מספר אחים וגם אחיות? 3. מספר הורים? מה? כמות של הורים. מה, שאלה קשה? 2. בסדר. עכשיו, לומד ברבין? סליחה, לא חשבתי באמת, לא חשבתי. בסדר גמור. עכשיו, האם אתה נוטל וגם נטלת תרופות פסיכוטיות כלשהן באופן קבוע? לא. מה היו התופעות לוואי בעת לקיחת התרופות הללו? לא היו. נדנודי שינה? לא. דופק לב מואץ? לא. שלפוחית מרגיזה? תגידי לי, מה, את רצינית? אני לא שופטת! לא לקחתי שום תרופות נגד דיכאון. אדוני, זה שאתה חולה בפצפיציה, לא אומר אתה יכול לבוא לפה ומפצפץ עליי. עכשיו, האם יש חשש לאלימות בבית? לא הייתה אלימות. באיזה תדירות הרימו עליך ידיים? אני באה ממשפחה נורמטיבית לחלוטין. בסדר, אדוני, אז אני לא מבינה, מדוע אתה רוצה לראות קב"ן? אמרתי לך, אני לא מתאים למסגרת הצבאית. אני אדם שוחר שלום, שלא מוכן להילחם. פציפיסט. בסדר, אני מבינה, אבל חבל. למה? היום בצה"ל זה כבר לא מה שהיה פעם. היום יש מנות טבעוניות, צמחוניות, ללא גלוטן. אני בטוחה מוצאים לך מנה פצפיצתית. טוב, תקשיבי, את נותנת לי לראות קב"ן או לא? לא. למה? אין בטופס סיבת פנייה פיציצקה. אבל תראה, יש אלימות משפחתית, סדיזם, פרק שלם על דיכאון. יודעת מה? כן? הזכרתי. כן? בגיל 7 לא הכנתי שיעורים וקיבלתי הערה ביומן. אבא שלי כל כך כעס, הוא לא נתן לי לשחק שבוע במחשב. וזהו. זאת אומרת, כאן רק יתחיל העונש. אז למה לא אמרת, נו? יומיים סגרו אותי בחדר. חבל. למה? אין בטופס סיבת פנייה כזאת. אז לא הביאו לי אוכל. הריבו אותך? כן, הריבו אותי. אתה מוכרח לראות קב"ן. זה מה שאני אומר לך. זה מה שאמרתי מההתחלה. קח את הטופס הזה, תעלה להביא את המזכירה ותיתן לה אותו. תודה רבה. מותק, משפחה לא בוחרים, מה אתה רוצה ממני? מה אני אשמה?